בוקר טוב. גיבור הפגישה שלנו היום הוא המלך הורדוס, יליד שנת 72 לפני הספירה, שהלך לעולמו בשנת 4 לפני הספירה, הוא מלך כאן בארץ ישראל בשנת 37 לפני הספירה עד מותו בשנת 4 לפני הספירה. כל המידע הזה לא מספרות חז"ל, אלא ממקורות אחרים. כי השאלה הגדולה שעומדת לפנינו כאן בסדרה שעוסקת בדמויות נבחרות על פי ספרות האגדה של חז"ל היא, מה היינו יכולים לומר על הורדוס? או יותר מזה, על כל התקופה שמאז מרד החשמונאים ב-167 לפני הספירה ועד החורבן בשנת 70 לספירה, מה יכולנו לומר על כל התקופה הארוכה, הדרמטית הזאת של 240 שנה לערך, לו היינו מסתמכים על ספרות חז"ל בלבדה? התשובה היא מעט מאוד וגם מידע מאוד מאוד מביך. ואם נדבר על הורדוס ורק על הורדוס, מה יכולנו לומר עליו קודם כל בלי יוסף בן מתתיהו? פלאביוס יוספוס, כפי שהוא מוכר בספרות העולמית, שהוא המקור העיקרי לתולדות ימי הבית השני, ובמיוחד על כל קורות הורדוס, משפחתו, צאצאיו, ומה שהתרחש בארמונו. מה היינו יודעים בלי יוסף בן מתתיהו? מה היינו יודעים בלי הספרות הרומאית בת התקופה, שמזכירה את הורדוס, כיוון שהוא היה בקשרים עם קיסרי רומא ואנשים אחרים בחצרות הקיסר, כגון האמירה הידועה שאמר מי שמר בקיסרי רומא על הורדוס, עדיף להיות חזיר בעורבה של הורדוס מאשר בנו. כידוע לכם, הוא הרג את בניו, הרג את אשתו. מה היינו יודעים בלי הארכיאולוגיה? על המפעלי הבנייה האדירים האלה שמתגלים לנגד עינינו, גם בימינו שלנו, אנחנו, ואתם ודאי זוכרים, ראיתם את התערוכה המופלאה שהייתה במוזיאון ישראל, על הממצאים מהרודיון, האפשרות שגם נתגלה שם קברו של אותו אדם. מה היינו יודעים בלי ארכיאולוגיה? מה היינו יודעים בלי ארכיאולוגיה של ירושלים כמובן, של יריחו, של הרודיון, ומקומות רבים אחרים גם בעולם, שהורדוס תרם כסף כדי לקומם אותם. מה היינו יודעים על כל התקופה, לאו דווקא על הורדוס, בלי הספרות הנוצרית, בלי הברית החדשה, שבאה לעולם במאה הראשונה לספירה ועוסקת בצאצאיו של הורדוס. לא בהורדוס עצמו, כבר הלך לעולמו כידוע לכם. מה היינו יודעים בלי כל החומרים האלה? התשובה היא מאוד מאוד מפתיעה. כמעט לא היינו יודעים דבר. ומה שנעשה היום, אנחנו נלמד את דמותו של הורדוס כפי שמוכרת בספרות האגדה, או אם נהיה הרבה יותר פיוטיים, מה יכול היה יהודי שיושב בתימן למשל במאה ה-18, בספרייה שלו כוללת תלמודים ומדרשים, סידור תפילה, אגדה של פסח, מה הוא יכול היה לספר על הורדוס? או לחילופין, מה יכול היה לספר על הורדוס יהודי שיושב באיטליה בשנת 950, בחרתי בשנה הזו במתכוון, כי בשנת 953, על פי המקובל, הופיע ספר בשם יוסיפון, שהוא תרגום עברי מעובד של חלקים מיוסף בן מתתיהו, וכך אינפורמציה שהייתה בספריו של יוסף בן מתתיהו, כן, כדמוניות היהודים, מלחמות היהודים, עברה לידיעת הכלל התרבותי לפחות באירופה. אז מה ידע יהודי ב-950 לפני הופעת יוסיפון באיטליה, או יהודי בתימן או בכל מקום אחר שלא הכיר את יוסיפון? התשובה היא כמעט וכלום. ואנחנו נראה עכשיו כמעט את כל המקורות, אולי את כל המקורות, שמזכירים את הורדוס שעלה בידי לגלות מתוך חיפוש בספרות חז"ל, שהיא ספרות ענפה ביותר, 2,711 דפים תלמוד בבלי, ומי יודע כמה עמודים בירושלמי ומדרשים אינסוף. התשובה היא מאוד אומללה, אך נראה את הדברים עצמם. תחילה אומר שאם יש דברים חיוביים שנאמרו על הורדוס, וזה המעט שבמעט, זה בקשר לבניין בית המקדש. בניין בית המקדש מבחינה זו היה שיא תפארת עשייתו הארכיטקטונית, גם יוספוס, סליחה, לא אזכיר יותר את יוספוס, אבל כן, גם יוספוס אומר את זה, וזה גמרנו להזכיר את יוספוס, על יופיו של המקדש, ויש כמה וכמה מקורות בספרות חז"ל שמפארים את המקדש, ואגב כך גם אומרים משהו על אותו הורדוס, כגון המקור המאוד מפורסם מהתלמוד הבבלי מסכת סוכה, תנו רבנן, מסורת תנאית מימי התנאים, כלומר לפני שנת 200 ומשהו, מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו. כן, זו אותה שמחה שבה הביאו מים ממעיין מחוץ לירושלים, כדי לנסח על המזבח בסוכות חגיגה אמיתית. מי שלא ראה את ירושלים בתפארתה, לא ראה כרך נחמד מעולם. מי שלא ראה בית המקדש בבניינו, לא ראה בניין מפואר מעולם. עד פה המסורת התנאית. והתלמוד ממשיך בארמית, דברי החכמים המוראים, מה היא, למה הכוונה, על מה מדובר? אמר אביי, ויתי מבים תרצה, אמר רב חיסדא, זה בניין הורדוס. כאשר התנאים דיברו על בית מקדש מפואר, המוראים הסבירו, זה בניין הורדוס.
ואז ממשיך התלמוד ושואל בארמית, אני מתרגם לעברית לנגד עיניכם, במה בנה אותו? אמר רבא, באבני שיש ולבנים, לבנות וצהובות, שיש לבן וצהוב. יש אומרים, איקד אמרי, יש אומרים, באבני שיש צהוב, כחול וצהוב, לבן כחול וצהוב. ואז גם מסופר לנו שהוא הוציא נדבך והכניס נדבך. כלומר, קיר בית המקדש לא היה ישר, אלא חלק מהנדבכים בלטו כלפי חוץ, כדי שיהיה נוח יותר לקבל את הסיד, נוח יותר לחבר את הקומות, את הנדבכים זה לזה. ואז המעניין, שתי שורות מהסוף, ביקש לצפותו בזהב. אמרו לו רבותינו, עזוב, הנח, שווה, כן, אל תעשה את זה, יותר יפה כך. היינו לבן וכחול, כי הוא נראה כגלי הים. ואגב כך, יש פה תיאור של הבניין, אפשר לבדוק מה אומרים הארכיאולוגים וכו', אבל אני לא עוסק לא בארכיאולוגיה ולא באותו, אתם זוכרים יוספוס? בכל מקרה, מה שנאמר כאן בשוליים הוא שרבנן אמרו לדבר כלשהו, והוא קיבל את דעתם. אמרו לרבותינו, עזוב, אל תעשה בשלושה צבעים, הוא קיבל שני צבעים, כך שבשוליים, אגב, בניין המקדש, גם נאמר משהו חיובי על הורדוס, שהוא הזין להצעתם של החכמים. זה מעט שבמעט, וכאמור, כמעט ואין דברים שדיברו בזכותו. הוא הדבר במקור אחר, שמדבר על שפע שהשמיים מסייעים לבני האדם, כאשר הגשמים יורדים בזמן הנכון, וכן מצינו בימי הורדוס, שהיו עוסקים בבניין בית המקדש, והיו יורדים גשמים בלילה, כדי לא להפריע למלאכה. למחר בבוקר, תיאור יפהפה, נשבה הרוח, כלומר הכל התייבש, נתפזרו האבים, וזרחה החמה, ויצאו העם למלאכתן, לעבודת המקדש, וידעו שמלאכת שמיים בידיהם. היינו, העבודה הזאת מקבלת אישור גושפנקה שמימי, גם באמצעות מזג האוויר, הנוח מאוד ביום, כאשר הגשמים יורדים רק בזמן הראוי להם בלילה. שוב, איזה מילה טובה על בית המקדש, הורדוס ממש לא מדובר פה בהורדוס, אל נזכר כאן הורדוס. אבל אמינו לי, חברים, חברות, רבותיי, גבירותיי, זה הדברים היחידים שניתן לומר עליו לזכותו, וכעת נראה את המקורות האחרים, שרק בשוליים פה ושם מבצבץ איזה רעיון חיובי עבור דמותו, על דמותו של הורדוס. המקור העיקרי שלנו, הוא התלמוד הבבלי בבא בתרא, שעוסק בשאלה הלכתית, האם מותר להרוס בית כנסת לפני שבונים במקומו בית כנסת חדש? כי אז יש חשש שההריסה תבוצע והבניין לא יבוצע. ולכן השאלה היא האם מותר או אסור, וההלכה היא שאין אין הורסים בית כנסת לפני שבונים את התחליף שלו. ופה מסופר לחכם בשם בן בוטה, בבא בן בוטה, דמות אלומת שם, בזמנו של הורדוס, בבא בן בוטה. כיצד זה השיא עיצה להורדוס להרוס את בית המקדש ולבנות חדש? ההנחה היא כאן שמקדש שלמה, שעדיין היה על כנו בימי הורדוס, נהרס כדי להקים בניין חדש, ומי שיעץ להורדוס לעשות כך הוא בבא בן בוטה. והשאלה היא כיצד זה הרשה לעצמו להרוס את בית המקדש? הרי אמר רב חסדא במפורש, לא יהרוס אדם בית כנסת עד שיבנה בית כנסת אחר. בית כנסת, בית מקדש, איך עשו זאת? והתשובות, אם תרצה, שתי תשובות, אם תרצה אמור, סדק ראה בו. כאשר הבניין מתמוטט ויש בו סדק, גם בית כנסת מותר להרוס כדי לבנות בניין אחר. ואם תרצה אמור הסבר אחר, לגבי המלכות, הדין הוא שונה. בדרך כלל אסור להרוס בית כנסת לפני בניין חדש, על גבי המלכות אין מה לעשות, כיוון שאיננה חוזרת בה, המלכות זו מלכות. שהרי אמר שמואל, זה חכם בשם שמואל, אם אומרת המלכות שהיא עוקרת הר, תעקור הר ולא תחזור בה. כך שאם הורדוס אמר מה שאמר, אין מה לעשות, וכאן יש הסבר שאכן צריך היה להרוס את בית המקדש, או משום שהיה סדוק, או משום שהורדוס עמד על דעתו, לבנות חדש. ועכשיו הסיפור העיקרי, איך השיא בבא בן בוטה עצה להורדוס לעשות מה שלעשות. אגב, הורדוס שומע בצעתם של חכמים, וכבר ראינו קודם שכך היה. והנה הסיפור. הורדוס, וזה הקטע, אולי הייתי אומר, הקשה ביותר על הורדוס. הורדוס עבד, עבד בית חשמונאי היה. הוא היה עבד שם, אבי והוא וכו', פה מתואר כעבד מוחלט. כמובן, ההיסטוריה, שוב, אני לא מדבר על ההיסטוריה המוכרת לנו, פה ההגדרה היא שהוא היה עבד, עבד של בית חשמונאי. נתן עיניו באותה נערה, והוא חשק באיזו נערה, אנחנו יודעים שזו מרים, אבל לא תזכר כאן, נתן עיניו באותה נערה. יום אחד שמע אותו איש בת קול,
הורדוס זכה לבת קול, דבר שלא כל אדם זוכה לו. שמעת בת קול שאומרת, כל עבד המורד כעת מצליח. זה דקה מוצלחת להריגת אדונך. מדוע בת קול? מעניין. גם משמיים סיעו להורדוס. זה מה שנאמר פה, לעשות את מה שעשה. שמע בת קול שאומרת, כל עבד המורד כעת מצליח. קם, הרג את כל אדוניו, כל בית חשמונאי, והשאיר אותה נערה בחיים. זו מרים. כאשר ראתה אותה נערה שהוא מבקש לשאת אותה, מן הסתם כדי לקשר את עצמו גם מבחינה גניאולוגית אל משפחת החשמונאים, הרי הוא לא היה מהם, אבל ישב על כיסא בית חשמונאי, אז על ידי נישואיו למרים החשמונאית, סבר כנראה שכך יקבל יותר אישור למעמדו. כאשר ראתה אותה נערה שהוא מבקש לשאת אותה, עלתה לגג והרימה קולה וצעקה ואמרה, כל מי שיבוא ויאמר מבית חשמונאי אני, עבד הוא, שלא נשארה מהם אלא אותה נערה, היא מדברת על עצמה. לא נשאר מכל בית חשמונאי אלא נערה אחת, ואותה נערה נפלה מן הגג לארץ. היא נוטלת את חייה, היא מתאבדת, ובזה היא חוסמת את מלכות החשמונאים על ידי מותה שלה. כך שכל מי שיטען שהוא מצאצאי החשמונאים, הוא מצאצאי העבדים, היינו מהורדוס. ואנחנו כבר נדבר בהרצאה הבאה שלנו על אגריפס, אחד מן הצאצאים. כל מי שיבוא ויאמר בבית חשמונאי, אני עבד הוא, שלא נשארה מהם אלא אותה נערה, ואותה נערה נפלה מן הגג לארץ. עכשיו באה השמצה הגדולה. תמן אותה 7 שנים בדבש, כי לדבש יש יכולת של שימור החומרים שבתוכו. תמן אותה 7 שנים בדבש. יש אומרים בעליה, נקרופיליה, למרות שהיא הייתה כבר מיתה, אבל גופתה נשמרה מפעם לפעם, בעליה, כלומר, עשה איתה מעשה גבר באישה. ויש אומרים לא בעליה, רק שמר אותה בדבש. אלה שאומרים בעליה, למה עושה את זה? זה שתמן אותה כדי ליישב את יצרו. מפעם לפעם יצרו גבר עליו כדי לשכב עם מרים חשמונאית, ולמרות שמדובר בגופה, זה נקרופיליה. ושאומרים כי לא בעליה, מדוע עשה זאת? זה שתמן אותה כדי שיאמרו בת מלך נשא. העם לא ידע שהיא מיתה, הם ידעו שהיא בארמון במקום כלשהו, וכל עוד היא נשמרת בארמון, והתנאי היא שעיני יוצאת החוצה מסיבה זו סיבה אחרת, ימינו עדיין שהוא נשוי לביתו של מלך, מה שמכשיר יותר את מעמדו, אלה השמצות ממש קשות, אבל זה הדימוי ההורדוסי כאמור בספרות חז"ל. עבד, רוצח אדוניו, נקרופיל, אבל זכה לבת קול, בעת ובנה אחת. ועכשיו אנחנו צריכים להגיע לשאלה של בבא בן בוטה וכיצד הוא סייע להורדוס להקמת בית המקדש. אמר הורדוס, מי דורש את הפסוק מקרב אחיך תשים עליך מלך? ספר דברים, חוק המלך קובע שהמלך חייב להיות מקרב אחיך, כלומר בן ישראל כשר וטהור. מי דורש את הפסוק הזה? מי מסביר אותו? מי מבאר אותו? מי מפתח אותו? רבותינו, קם והרג את כולם. גם את החכמים, הוא רוצח גם חכמים ולא רק את אדוניו. אגב, עוד לילה אמרתי, כל הטקסטים האלה תורגמו מארמית. קם והרג את כולם. אך השאיר את בבא בן בוטה כדי לקחת עצה ממנו. השאיר אחד מהחכמים, הוא הבין את חוכמתם הגדולה, והשאיר חכם אחד כדי להתייעץ בו בעניינים שונים. וכאן, מה שנראה לי רק התעללות ללא כל סיבה, שם על ראשו של בבא בן בוטה כתר של קוצים, וניכר את עיניו. בבא בן בוטה עיוור ויושב משום מה עם כתר של קוצים, ודאי ביזיון גדול. יום אחד בא הורדוס וישב לפניו, לפני בבא בן בוטה. אמר לו, ראה מה אותו עבד רע עושה. הוא מדבר על הורדוס. בבא בן בוטה איננו יודע מי יושב לפניו. הוא מנסה לעורר אותו, הוא מנסה לגרות אותו, לומר משהו נגד הורדוס. יום אחד בא הורדוס, ישב לפניו ואמר, ראה מה אותו עבד רע עושה, עבד. אמר לו, מה עשה לו? מה יכול לעשות? אמר לו הורדוס, כלל אותו. אמר לו, כתוב, ונשיא בעמך לא טהור, אין מקללים נשיא, ללא כל קשר מי הוא, אני לא מוכן לקלל אותו. ואז לאחר שהוא מנסה אותו פעם נוספת, הורדוס מגרד, בן בוטה מעורר אותו לקלל, אז הוא אומר לו, בן בוטה, אמר לו, חושש אני ממנו, אני חושש ממנו. ברגע שידע שאני קיללתי אותו, אוי לי ואבוי לי. אמר לו אותו אדם שיושב לפני בן בוטה, הורדוס, אמר לו, אין כאן אדם שילך ויאמר לו,
שהרי רק אתה ואני יושבים כאן, אז מי יודע, איש לא שומע אותנו. אמר לו כתוב, כי עוף השמיים יוליך את הכל, ובעל כנפיים יגיד דבר, דברים מתפרסמים, אני לא מוכן לומר. אמר לו הורדוס, אני הוא, אתה יודע, אני הייתי הורדוס, אני הורדוס, סליחה. ולו ידעתי שזהירים רבותינו כל כך, לא הייתי הורג אותם. הוא מתנחם על הריגת החכמים, שמתברר לו שהם אינם מסוכנים כפי שהוא חשב. אז מכל מקום, בקטע הזה, אנחנו מיד נשמע גם שבבא בן בוטה יעץ לו להקים את המקדש, או לקומם אותו מחדש, או לפאר אותו מחדש, ובין השוליים, עוד פעם, הוא מקשיב לאותו חכם, מודה בחוכמתו, ואולי גם מתחרד במידה מסוימת על כך שהוא הרג את החכמים. ואז שואל הורדוס, ובכן כעת, מה תקנתו של אותו איש? כבר ראינו גם אתמול שאדם מדבר על עצמו, לעתים הוא מדבר בגוף שלישי. כעת אומר הורדוס, מה תקנתי? מה אני יכול לעשות? איך אני יכול לתקן את המעשה הנורא של הריגת חכמים? אמר לו, בבא בן בוטה, הוא, הורדוס, כי בא אורו של עולם, דכתיב, כי נר מצווה ותורה אור, התורה היא אור, הרגת את החכמים שהם מסמלים את התורה, הרגת את החכמים, אין יותר אור, ילך אותו איש ויעסוק באורו של עולם. אתה קיבית את אור התורה, אורו של עולם, תעסוק כעת באורו של עולם, היינו בבית המקדש, דכתיב על בית המקדש באחרית הימים, ונהרו אליו כל הגויים. גויים, מעניין, נהרו, הוא מבין כאן לא רק מלשון נהירה, שהגויים נוהרים לירושלים, אלא גם לשון נהורה, אור. גם האור ירושלים מגיע אל כל הגויים, ובכן מי שהרס אור, כי בא אור חכמים, יעסוק באורו של עולם ויקים את המקדש. אמר לו הורדוס לבבא בן בוטה, חושש אני מן המלכות. הקמת המקדש והחומות וכולי עשויים להתאפס כמרד במלכות. חושש אני מן המלכות, מה לעשות? אמר לו, הנה עצה טובה, שלח שליח לרומא. וילך שנה, לוקח זמן להגיע לרומא, קצת רגל, קצת בסוסים, קצת בסירה, יסופה בדרך, ייקח שנה כדי להגיע לשם, ויתעכב שם שנה, כי עד שהוא יקבל רעיון לפני הקיסר, וכו' וכו', שנה יישב ברומא, ויחזור שנה, וגם לחזור עם התשובה ייקח שנה, ובין כך ובין כך תהרוס אותו ותבנה אותו. עצה טובה, פשוט לתחמן את הרומאים על ידי כך שתתעכב, תתעכב בעשייה עצמה. וכך הוא עשה, במשך 3 שנים, לפי זה, בנה את המקדש. אז ראינו כבר גם בקטע הקודם, שהורדוס הוא יודע קצת פסוקים, פסוקי מקרא למשל, הוא רוצח, הוא מתעלל, גם בחכמים עצמם, הוא פרובוקטור, כפי שראינו, הוא בא ומנסה לגרות פרובוקציות את בבא בן בוטה, אבל הוא גם מתחרט, הוא גם מחפר, הוא גם, כפי שתראו מיד, גם עבד בזוי, לא רק בארץ, אלא גם ברומי. ובכן, 4 שורות אחרונות, עשה כך, בנה את המקדש, שלחו לו ברומא, אם לא סתרת, אם עוד לא הרשת, אל תהרוס, אל תסתור. ואם כבר סתרת, אל תבנה. ואם בנית, סתרת או בנית, עושה עירה, לאחר שעושים, מתייעצים. כלומר, זה גינוי רציני מרומא, על המעשה של הורדוס, שהוא עשה מה שעשה. אם נשכחה עליך, כך מפרשים, אם אתה מאמין בכוחך הצבאי בנשק, ספרך אצלנו, יש לנו את רשימת היוחסים שלך. ייתכן שאתה מתגאה בכוחך, במפעלי הבנייה שלך, בנשק, אבל אנחנו יודעים מי אתה. ספרך אצלנו, לא מלך אתה ולא בן מלך. הורדוס את עצמו המליך. אנחנו ברומא יודעים בדיוק מה דיווחה, מה טיווחה, ויש פה גינוי גדול להורדוס מרומא, ובכל זאת, בעצתו של בבא בן בוטה, כפי שראינו, בית המקדש אכן באמת נבנה. אז בשולי הדברים ראינו גם בכל זאת כמה דברים חיוביים על הורדוס, על באופן כללי עבד, רוצח, נקרופיל וכיוצא בזה חזר וחזר. וזו התפיסה שיכול היה אותו יהודי באיטליה ב-950 ואותו יהודי בתימן במאה ה-19 או ה-18 לספר לבניו או לצאצאיו, לבניו, לקהלו על דמותו של הורדוס. פה ושם, אני רוצה לתקן את התמונה שוב, יש שוב דבר חיובי מסוים. כאשר מדברים חכמים על הקורבנות שהביאו כל ראשי השבטים בזמן חנוכת המשכן, מגיעים לשבט בנימין,
שבט בימין הוא השבט שבחלקו הוקם המקדש, ובנימין מביא, כמו שאר השבטים, שעיר עזים אחד לחטאת. המדרש מנסה להבין ששעיר העזים שהובא לחטאת בזמן הקמת המשכן, למעשה קשור איכשהו לתולדות ההיסטוריה כנגד הבניין שבנאו הורדוס. החטאת בא כנגד בניין הורדוס שנבנה על ידי מלך חוטא, אין ספק, על היה לו בניינו לכפרה על שהרג חכמי ישראל. שהורדוס בנה את המקדש, הוא התכוון בזה לכפר על מעשיו בהריגת חכמי ישראל. את המסורת על ההריגה כבר ראינו, את המסורת על רצונו לתקן את הדרך ראינו, פה אפילו נאמר בצורה מפורשת, בניין המקדש בא להורדוס כניסיון לכפרה על המעשה הנורא של הריגת חכמי ישראל. ואני מתקרב כמעט לסיום כל המקורות על הורדוס. לא השארתי בתוך חולצתי, בכל מקום אחר, טקסטים אחרים. זה מה שיש לנו בספרות שנקראת ספרות חז"ל. ועוד במדרש מאוחר, אתם רואים בתחתית השיקופית, מדרש בשם מדרש עשר גלויות, מסופר פה על מותו. מעשה, כשחלה הורדוס ששנה את החכמים, ציווה לתפוס כל תלמידי חכמים ולחופשן בבית האסורים. כלומר, לאסור אותם בבית האסורים. אמר לו לשומר בית האסורים, אם אמות, כלומר כשאמות, הרוג את תלמידי החכמים. ועד שהיהודים שמחים עליי, ידבו, יצטערו על רבותיהם. תוכנית סטנית ללוות את מותו בהריגה טוטלית של חכמי ישראל. כיוון ששמעו זאת גדולי ירושלים, היו הולכים ומתחננים לשומר האסורין, ובאמת כשמת הורדוס, הוא התיר את תלמידי החכמים, הוא שלחם לבתיהם לשלום, ובו ביום עשאוהו יום טוב, יום מותו של הורדוס, לפי המסורת המאוחרת הזו, היה יום של חגיגה מפוארת, לא רק על מותו של אותו מלך, אלא גם הצלת תלמידי החכמים מגזרתו. אגב, פעם אחרונה יוספוס מספר סיפור דומה, לא נזכיר את יוספוס. ואחרון, מה היה התאריך שבו מת הורדוס? במגילת תענית, שהוא חיבור מעניין בתקופת הבית השני כבר, שרושם תאריכים שבהם אין להתענות, וגם אין להספיד לעתים. השם מתאה, מגילת תענית, היא בעצם רשימה של ימים שאין מתענים ואין מספדים, כגון חגים, כגון ראשי חודשים, חנוכה כמו וכו'. בשבעה בכסלב יש יום טוב. למה יום טוב? זה יום שמת הרודוס, זה הורדוס, מפני שהיה הרודוס שונא את ישראל ואת החכמים, ששמחה היא לפני המקום כשהרשעים מסתלקין מן העולם. יש לנו גם את היורצייט שלו, וזה היה יום חגיגה, עד כמה זמן הדבר נחוג, אינני יודע, בוודאי לא זמן רב, אבל תמיד אפשר בזין בכסלב, למי שהיסטוריון טוב, לבדוק את השאלה ולומר, האם באמת זה יום זיכרון, אפשר כך לומר, למותו של אותו רשע. זהו חברים, מכל המקורות שאני מצאתי בספרות חז"ל, כיסינו את הכל, להוציא עוד מקור אחד, השארתי אותו לסוף, כי אני מאוד מובך, בניסיון להבין אותו, לא נוח להודות שלא הכל ברור לנו, מכל מקום כהקדמה למקור הבא, האחרון, אני רוצה לומר שהורדוס נזכר במשנה, ביצירתו הגדולה של רבי יהודה הנשיא, שנעסוק בו, אני מקווה, בפגישה האחרונה, השנה הזו, במשנה יצירתו של רבי יהודה הנשיא, הוא ערך אותה, נזכר עניין של יוני הרדסאות. יוני הרדסאות, מיד נראה את השם על המסך. יוני הרדסאות, ונזכר בהקשר הלכתי שקשור לשילוח הקן. אתם יודעים, כאשר מוצאים ציפור, יושבת על האפרוחים או על הביצים, צריך לשלח אותה, והדיון הארוך שם במשנה, בדיוק איזו ציפור, ואיכן צריך למצוא אותה וכו', נזכר גם עינן יוני הרדסאות, ועל יוני הרדסאות, שאגב מי שמוצא יונת הרדסאות, רובצת על הביצים או על האפרוחים, הוא פטור מן השילוח, לעניין לגמרי שולי, על הנושא הזה של יוני הרדסאות, התלמוד הבבלי במסכת חולין, עוסק במילה הרדסאות, ויש אומרים זה על שם הורדוס, יש גם פירוש אחר, היינו יונים שהגיעו לארץ על ידי הורדוס, בזמנו של הורדוס. ואז אומר רב כהנה, השארתי בארמית, אמר רב כהנה, אני ראיתי אותם, שורה ראשונה, אני ראיתי את יוני הורדוס, ועמדו 16 שורות לאורך מייל. כן? אתם רואים בשורה השנייה, 16 שורות לאורך מייל. מייל זה יחידה מאוד גדולה, 16 שורות של יונים,
לימד אותי דוקטור גיא שטיבל, שהצבא הרומי היה מורכב מיחידות של 16, אנשים הלכו בשורות של 16 אנשים, אולי יש פה אפילו משהו היסטורי, בכל מקרה עמדו בשורות 16 איש בשורה, לאורך מייל זה כמובן מוגזם, והיו קוראים קירי קירי, זה מה שצעקו, קירי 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 קירי. מתאים ליונים, אבל קירי זה גם קיצור המילה קיריוס, היוונית שפירושו אדוני, אדוני. אז הם צעקו אדוני, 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 כלומר כולם קראו את שבחו של מי שקראו אדוני, אדוני. היה אחד מהם שלא היה קורא קירי קירי. אחת מן היונים התעקשה לא לקרוא קירי קירי. אמרה לחברתה, סומה, עיוורת, טיפשה, תגידי קירי קירי. אמרה לה בחזרה, טיפשה, תגידי את קירי בירי, כי בירי זה עבד. קירי בירי זה עבד. להגיד קירי בירי זה לומר שהאדון הוא עבד. קירי קירי זה לומר שאתה משבח את האדון. אחת מן היונים התעקשה לקרוא קירי בירי ולא קירי קירי, באו ושחטו אותה. מוסר השכל, כאשר כולם צועקים קירי קירי, תאמרי גם את קירי קירי. היחידה שאמרה קירי בירי קרא למה שקרה. לא ברור לי אם הסיפור הזה הבנו אותו אטומו. ברור שאנחנו מבלים את מילותיו, אבל מה הוא רוצה לומר, זה עדיין לא ברור לחלוטין. וכיוון שנותר לי עוד רגע אחד בכל זאת, אני רוצה לקרוא לפניכם שלוש שורות מתוך חיבור בין זמנו של הורדוס, אבל לא מספרות חז"ל. לפעמים במצוקה של הידע, אנחנו נאלצים לפנות למקורות אחרים, וחיבור בשם עליית משה, ספר חיצוני, מספר כך, אני קורא בתרגומו של מדורה חיצונית של כהנה, הוא מדבר על אדם אחד, מלך אז פנים, אשר לא יהיה ממשפחת הכהנים, אדם נורא, לא ידע בושת, וישמיד את רשם, הרג את כל הכהנים, ובמקומות נבחרים יגבור את פגריהם, והרג זקנים ונערים ולא יחמול, ועשה בהם שפטים, כאשר עשו בהם המצרים, ועינה אותם 34 שנה, 43 שנים, זה לא מדויק. בכל מקרה, כאשר אנחנו עוסקים בדמותו של הורדוס, וזאת המילה האחרונה שאני אוכל לומר, אנחנו נאלצים לעתים לחרוג מתוך ספרות חז"ל, אם רוצים לקבל תמונה יותר מלאה, לחיבורים בני זמנם, לראות משהו, אם נשאר משהו משקעים בברית החדשה שמאוחרת להורדוס. הורדוס של הברית החדשה זה הורדוס אחר, זה מצאצאיו, אבל כאמור, שמרתי בתחילת הדרך, בלי רוב המקורות הגדולים האלה, לא יכולנו לומר דבר. שאתה מתהלך בתערוכה, או שהתהלכת בתערוכה הנפלאה על הורדוס, ששינתה את יחסה של החברה הישראלית והציונות בכלל אל דמותו של המלך הנורא הזה, כדאי לזכור שבפרט למפעלי הבנייה, ופרט לעשייה הנוראה שלו, הוא גם מופיע בספרות שלנו, בדרך כלל בתור קירי בירי ולא קירי קירי. עד כאן להיום, מחר נעסוק בדמות נוספת מאותה משפחה, וזה באגריפס, ואני מסתכל ברגע זה בשאלות, וראה על מה אני אוכל להשיב. אומר מי שאומר שמסתיירת דמות די מורכבת ורמת פנים. האם יש לנו דמויות נוספות כאלה מורכבות אצל חז"ל? דומני שגם אתמול ראינו אצל אלכסנדר מוקדון שילוב, אבל בדרך כלל הדמויות של חז"ל הן מאוד מורכבות. אני מקווה שבעוד יומיים נעסוק בדמותו של רבי מאיר, ואז תראו בדיוק דמות מורכבת ורבת פנים, מאירה ואפלולית גם יחד. השואה היא שבדרך כלל חז"ל מספיק נבונים כדי להבין שדמויות פלקטיות ושטוחות זה לא דבר שישכנע את הקוראים. בני אדם בבני אדם, דמויות הן מורכבות, וכך הדברים האלה נעשים. אורי הרעוז, שלום לך אורי, אומר שבכל המקורות שהבאנו, מוזכר הורדוס ללא התואר מלך. האם זה ביטוי לחס או זלזול? כך מקובר בלשון חכמים, אחרים, התשובה היא אורי, אינני יודע. מדוע לא נזכר כאן מלך? אבל אני מניח שזה חלק זלזול באותו אדם שלא היה ראוי לתואר, אבל אינני בטוח בכלל. מדוע כל פעם חזרת על לא נזכיר את יוספוס? התכוונתי בזה לראות לכם שכל הזמן בתת ההכרה אני זוכר את יוספוס, אבל רצינו לתת הרצאה שלא תזכיר את יוספוס, וכדי לא להזכיר את יוספוס צריך לומר לא נזכיר את יוספוס. בסך הכל זה היה תרגיל רטורי כדי להזכיר לכם שכן נזכור את יוספוס, אבל לא נזכיר את יוספוס. תודה. נעמי גרץ מכשילה אותי מהאנגלית שלי, האם הוא שינה, האם הוא נתן, אוקיי, is the point of depicting Herod as someone who can be manipulated to change the rabbi's Jews underdog status and to that stance of superiority of Israel? אני חושב שהתשובה היא כן, אבל היא ודאי דורשת עריכות הרבה יותר גדולה. ודאי חז"ל ראו את עצמם כעליונים על אותה דמותה של הורדוס. שרה,
איך התמודדו החכמים עם העובדה שמרים החשמונית ילדה להורדוס 5 ילדים? איך הם ידעו את זה? הם לא קראו את יוספוס. כך שחזל לא התמודדו עם שום דבר שאתם יודעים מחוץ, שוב התקענו את יוספוס. כל דבר שאתם יודעים מיוספוס, חזל לא חייבים להתמודד, או משום שלא הכירו, או משום שלא הזכירו, או משום שצרות חדשות משקחות צרות ישנות. תזכרו, בשנת 70 חרב המקדש, בשנת 132 מרד בר כוכבה, חזל חיו אחרי שתי הטראומות הגדולות האלה, כך שגם זיכרון החשמונאים כבר נשכח מהם. לו הרצינו על מה יודעים חזל על החשמונאים, הייתם מופתעים לראות שכמעט כלום. כך שהם עוסקים יותר בטראומות שלהם, מרד בר כוכבה וכישלונו, יותר מאוחר עליית הנצרות, פחות מזה עם ההיסטוריה, כך אני יכול להשיב על השאלות. מודל השואלים, מודל לצוות האולפן פה שעבד בהתמדה על הפגישה הזאת, הוא מקווה להיפגש מחר בפעם עם אגריפס, נתראה מחר. שלום, שלום.